שלום חברים יקרים, כאן רויס בסרטון שלישי שלי, והיום אנחנו הולכים לשחק פורטנייט עם חבר שלי וגם בפרקור. בואו נתחיל. יאללה, אני במשחק. הנה אני עובר מהדרך הקשה כמו בפעמים הקודמות. לא, אני לא יודע איך נפלתי. יאללה, בוא נעלה עוד פעם. יאללה. עדיין 0. אפס. יאללה. תכף יש לי לבינתיים סופה אחד. אל תגיד לי כמה סופים כי אני יותר מתרכז במשחק. טוב, אני אלך מהדרך הקשה. סוף סוף. אני עושה דופק ליש. עד שהגעת הצלחתי. יאללה, אני פה. אני יותר מתרכז בלדבר עם חבר שלי. צ'אט. יאללה, יאללה, יאללה. יש. זה כיף להיות בפרקור. הנה אח שלי קצת עובר פה, אני לא יודע למה. הנה. יאללה, אני בא. מה? מה? כן, אני יודע את זה, אני יודע. לא מאמין. אח שלי עובר, אני לא יודע למה. ארי, אל תעבור, כי הצ'אט שלי צריך לראות את הסרטונים שאני עושה. לא מאמין! מה? אני יודע. צריך אני יודע, אני צריך לדבר עם החבר. אבל כשאני לבד אני צריך לדבר עם הצ'אט. לא בגללך אני הייתי יוטיובר. אני בנו במטוס הזה הירוק. מה יש לו? הוא יכול לעקוף את זה בהרבה. צ'אט, אני לא יכול לדבר איתכם כי צריך שאתה יוטיובר לדבר יותר עם החבר. יאללה. מקווה שאני לא אפול. יש. יוטיובר! יאללה. לא מאמין. נפלתי.
שיט. יש. אני אעבור מהדרך הקשה. ארי, די. למה אתה הורס לי? אחי, די. אני רק באה... איפה אתה, לידור? מה? אתה רק שם? יש לי גיסור דרך לשם. מה, אתה נופל שם בלי הפסקה? ג'ו. הייתי הרגע. אני רואה את המגדלון. המטוס זה יותר מהמגדלון. ארי, אל תעבור. די, ארי. יאללה, אני פה. אני עכשיו עוקף את המגדלון. עקפתי את המגדלון. יואו, באמת עקפת את המגדלון. עקפתי את המגדלון. הוא במדרגות של המגדלון. אם אתה נופל. יאללה. מה, כי נפלת מקודם? מקודם נפלתי, כן. מקווה שלא מאמין. עוד רגע נפלתי. אני ב-500 מטר. בול 500 מטר. הו! עליך. אמא, מה אני אוכל? מה אני אוכל אבל? אור הזה לא מאמין! נפלתי! אני רואה משהו. לא מאמין. אני באה למגדלון ועוזר לך. כי אני מטורף בפרקור הזה. יאללה. צ'ט, הנה אני קרוב לחבר שלי. למה שתיפול במטוס? המטוס קל. נכון, מעל 500 מטר כמעט ויש בגי. גם בהתחלה לפעמים יש בגי. אתה יודע מה זה? זה כמו שעושים על האש? מה עוד? יש פרגיות? נכון. הוא הפיל אותך?
יא גרוע. יא פלוע. יא קלוע, יא גרוע. ארי די. אני קרוב למגדלון. אתה יודע שאתה על סוף. אתה עושה את הסרטן על לא! נפלתי מה... אוי, אם אתה יודע, אתה עושה את הסרטון על סוף. בחיים. מי אח שלך גורם לך ליפול? אבל... אתה עובר מהדרך הקלה או הקשה? ליקון! תאכל. בוא נסגור על 7 ביסים. יאללה, 1. הקלה היא יותר קשה בשבילי והקשה היא יותר קלה בשבילי. זה הראשון. אני? זה השני. צ'ט. 2. אני מגיע לאיפה שחבר שלי נפל. אני מבינת. באמת. שומע? לא מדברים מוח. 3 זה. יאללה. אני חושבת בגלל לא מדברים שתיים. מוח. וואי. אתה בסדר שתיים. אני לא. סיזן 2 הוא רחוק מפה. רחוק בטירוף. זה לפחות 1,000 מטר סיזן 2. אני בכלל לא קרוב לסיזן 2. רוצים לטעום את התפוח אדמה? יאללה. 4. בסדר? 4. עוד תפוח אדמה. כן? טעים. כן, משהו. מס. כאילו לא סתם מס. כאילו אתה אומר עם המס. 4. עוד שתיים. זה 5. לא מאמין. המגדלון קשה. לא טעים לך? צ'ט. לא מאמין. לא. זה 6. עוד אחד. לידור. אני במדרגות. זהו, אתה לא רוצה להדפיס בכלל? בואי עכשיו. סוף סוף עברתי את המגדלון. זה אחרי כניסה. בחיים לא עשיתי את המגדלון. כי תמיד הייתי עובר מהקיצור דרך הזאת. בוא נכין את זה שם. ניסיתי לעשות מהמגדלון. כן, רוצה? יאללה, אני במקום שאני תמיד נופל בו. חבר שלי עשה ללובי, אז היום זה לא יהיה כל כך לעשות עם חבר. יאללה. אני לא מאמין שנפלתי.
ולא תאכל את זה כבר, זה לא מים, חייב. מים. שם מים. לא, ארי. שים את זה ככה. לא מאמי, יאללה. זה היה הסרטון של היום, מקווה שנהנתם, שימו לייק וסאב למטה. יאללה ביי.